שלום לכולם, אני אפרת מקרושסקו, ללמוד לסרוג עם סרטוני הדרכה באינטרנט, והיום אנחנו נלמד לסרוג את הצמיד המהמם הזה בסריגה אירית. יש כמובן כל מיני דרכים לסרוג כל מיני אלמנטים בסריגה אירית. זה אחד הצמידים שנחשב, הצמיד נחשב לפשוט. העבודה עליו תהיה בעצם פחות, הדוגמה היא פחות מורכבת ואנחנו נצטרך לתת יותר תשומת לב על מתח הסריגה בשביל שהשיבולת היפה שאנחנו מקבלים, העלים היפים, יצאו אחידים ולא יהיה מצב של עלי אחד גדול, עלי אחד קטן. אז אני מזכירה בסרטון שהעליתי פרומו כדי שתראו מה אנחנו הולכות לעשות, המלצתי לכן לבחור חוט אקרילן, מהסיבה שכשאנחנו נסרוג אנחנו פעם נסובב לצד הזה ופעם נסובב לצד הזה, וכל פעם כשנסובב את העבודה אנחנו נצטרך שתהיה לנו איזושהי רכות בחוט כדי שלא יהיה לנו מאבקים. אז אני כמובן אסרוג יחד איתכם גם עם חוט אקרילן, ובסופו של דבר כשתכירו את הדוגמה, וכבר ברגע שמכירים אותה זה זורם מאוד מאוד מהר, אפשר לסרוג צמיד כזה בממש 20 דקות חצי שעה ויש צמיד מוכן. כמובן שאפשר לעשות גם חגורת מותן. ברגע שתבינו את העיקרון אני בטוחה שממש צ'יק צ'אק יזרום לכם, תוכלו לעבור לחוטי כותנה ודקים, אבים, מה שאתם רוצים, אפילו חוטים לכיפות, ואז תבינו את העיקרון של למה המלצתי בעצם ללמוד את הדוגמה עם חוטי אקרילן ואחר כך לעבור לחוטי כותנה. וכמובן שאנחנו נראה, היי לכולן, אני רואה שאתן מצטרפות, היי רחל מתוקה. אז אנחנו גם נראה איך לצרף חרוז לתוך הסריגה, תוך כדי סריגה, כדי שלא נצטרך חס וחלילה לתפור שום דבר. הדבר היחיד שחשוב שתשימי לב מבחינת החרוז, אני אדגים על המסריגה שלי, זה שהחור של החרוז עובר בקלות בתוך המסריגה. אפשר להכניס את המסריגה לתוכו, כי זה חלק בלתי נפרד מלסרוג אותו אל תוך העבודה. אז לפני שנתחיל, אני רק רוצה הודעה חשובה שלא יגידו אחר כך שלא אמרתי. אנחנו מעריכים את האפשרות ליהנות מהזיכוי של סריגי עד יום ראשון. התאריך האחרון היה ליום שישי, ה-22, וביקשו ממני כמה סורגות מכל מיני סיבות, אם אפשר להאריך את זה עד ליום ראשון, אז ברור שאפשר. וזה אומר שאם אתן רוכשות את סריגי עד יום ראשון, אז ברכישות הבאות שלכן תוכלו לממש זיכוי מלא שלו, אז זה אומר שתקבלו את סריגי בחינם. מעבר לזה, אפשר כבר לממש את הזיכוי של סריגי ולרכוש איזשהו קורס שבא לכן עליו, שאתן רוצות אותו כבר הרבה זמן, כי המחירים שבחנות כרגע הם עדיין נמוכים. אני יודעת שכבר כמעט יצאנו מהתקופה של הקורונה, עוד מעט המחירים האלה הולכים להשתנות, אז אני ממליצה באמת בחום לנצל את ההזדמנות הזאת, גם לרכוש את הקורס שאת רוצה במחיר נמוך, וגם לקבל אחר כך זיכוי כפול בעצם, לקבל את הזיכוי על סריגי. אז אני הבטחתי שאני אזכיר ושאני אדבר על זה, אז אני מדברת על זה. וזהו, עכשיו אפשר לעבור לשיעור שלנו. היי לכולן, נהדרות, אני רואה אתכן. אני גם אצטרף לשידור על המחשב כדי שאני אוכל לראות בצורה יותר ברורה את כל התגובות שלכן. אז לפני שנתחיל, אני רוצה שוב להראות יותר מקרוב, כי אני בטוחה שעכשיו רואים הרבה יותר טוב מאשר שאני מראה מרחוק. רגע, אני אחליש אצלי. אז עכשיו אני רוצה רק להראות לכן, החרוז שאני רוצה להשתמש בו צריך לעבור ממש את המסרגה. אני רואה שקצת מטושטש בצורה כזאת, ממש בקלות. יכול קצת להיות לחץ, זאת אומרת יכול להיות שאם החור קטן יותר זה, ותצטרכי להשקיע מעט מאמץ בלהכניס את המסרגה, אבל עדיין זה עדיף מאשר שלא יהיה אפשר להכניס בכלל, כי אז תצטרכי לתפור את הכפתור. אז אנחנו מתחילות, אני משתמשת בחוט אקרילן קלאסיק פשוט
שמתאים לי למסרגה מספר 4. אני מזכירה לבצע את הבדיקה הזאת לפני שאתן מתחילות, להניח את החוט על שקבע המסרגה, אני יודעת למה הפוקוס לא מסתדר לי, להניח את החוט על שקבע המסרגה, ולוודא שהחוט ממלא לחלוטין את השקע, כלומר הגובה של החוט והגובה של שפיץ המסרגה הם באותו הגובה, ואז אני יודעת שיש התאמה. אז אני רק רוצה להראות לכן כמה זה משנה משמעותית את הגודל של הסריגה. אני סרגתי דוגמית קטנה לפני השיעור רק כדי להזכיר לעצמי מה אנחנו עושות, וסרגתי עם הסריגה 4 וחוט אקרילן. וגם זה צמיד שסרגתי רק שהחלטתי מה אני עושה לכן, סרגתי בחוט אקרילן אבל מסריגה מספר 3, ואני רוצה שתראו איך זה משנה משמעותית את הגודל. אמנם זה הבדל של מילימטר אחד בין מסריגה למסריגה, אבל זה עוד מילימטר ועוד מילימטר ועוד מילימטר בכל תח, וזה משמעותית מייצר תחים גדולים יותר. אז כמובן צריך לקחת את זה בחשבון שסורגים את הצמיד בפועל. אני ממליצה בחום לסרוג אותו עם חוטי כותנה, אם זה צמיד שהולך להיות לשימוש, כי כבר אחרי הסריגה אפשר לראות את הקצוות של החוטים, את השיער, ככה שמשתחרר, וזה הופך את הצמיד לפחות ברור לעין. אז אנחנו רק מתאמנות על אקרילן, אבל אני ממליצה בחום, איפה הצמיד שלי, לסרוג עם חוטי כותנה, כי התוצאה הרבה יותר ברורה, ואנחנו לא רואים את הסיבים האלה שיוצאים מהסריגה. אז אנחנו מתחילות ביצירה של לולאה פשוטה, אנחנו מתחילות את הסריגה ביצירה של הלולאה שתופסת את החרוז, והגודל של הלולאה נקבע על פי גודל החרוז שאני רוצה שייכנס לי פנימה, לתוך הפתח הזה, לתוך הלולאה הזאת. אז דבר ראשון נתחיל עם שרשרת עיניים, אבל מי שתרצה לייצר את הליפופים האלה, או לא יודעת בדיוק, לא מצליחה להבין בדיוק אם החרוז ייכנס אל תוך הלולאה או לא, אני ממליצה להתחיל עם שרשרת עיניים, אבל להשאיר זנב יחסית ארוך. אז אני משאירה זנב ארוך, כדי שאם הלולאה שאני יוצרת תהיה גדולה מדי, אני אוכל להיעזר בשארית של החוט כדי לסגור את הלולאה בתפירה או על ידי ליפופים. כמו שיצרתי כאן, כאן התחלתי עם לולאה שהייתה יחסית גדולה לחרוז שהשתמשתי בו, ולמזלי השארתי קצה ארוך של חוט ואז יכולתי להקטין את הלולאה. אז גם אם יצא לך לולאה מדויקת וגם אם לא, אני ממליצה להשאיר קצה של חוט שהוא יחסית ארוך כדי שיהיה לך מרחב תמרון. אז אני מתחילה ביצירת לולאה פשוטה כדי להעלות את החוט על המסרגה, ובגלל שהקצה של החוט שהשארתי הוא מאוד מאוד ארוך, אני ממליצה לשים לב שאתן סורגות עם החוט שמחובר לכדור צמר ולא עם החוט הארוך שהשארתן. אז רק תעשו לי לייק או היי או שלום שאני אראה שאתן רואות את הכל ברור ושאתן שומעות ברור. אני מזגן כמובן, אני לא יכולה לחבוט אותו, מאוד חם כאן, אז אם יש רעשי רקע אני מתנצלת מראש, אבל אתן בטח יכולות להבין. אז רק תלחצו לייק או לב או וואו או כל דבר שאתן רגילות, ואני ידע שאני יכולה להמשיך והכל ברור. אני רואה שאתן מצטרפות, היי לכולן, יופי. אוקיי, אז אני מתחילה ביצירה של שרשרת עיניים שתתאים להיקף של החרוז. אז אני מתחילה בסריגה של שרשרת, זה אחת, ואני מנחשת שבע עיניים לפחות, שתיים ושלוש, עוד עין, ארבע. אני אעצור רגע בחמש עיניים כדי להראות לכן איך אני עושה את הבדיקה אל מול החרוז שאני רוצה להשתמש בו. אז אני לוקחת את החרוז ואני רוצה לוודא שהלולאה, כשאני אסגור אותה עם עין שטוחה, תקיף לחלוטין את כל החרוז, ואני רואה שממש חסר לי כאן כל החלק העליון של החור. אז אני ממשיכה, עצרתי בחמש עיניים רק כדי להראות שזה קטן מדי, ואני ממשיכה לשש ולשבע עיניים, ואני שוב עושה את הבדיקה. אני ממליצה לכן לעשות את הבדיקה אם יש לכן חרוז, אל תבחרו חרוז גדול מדי
שהוא לא יראה משמעותית יותר גדול מהצמיד. סרקתי שבע עיניים והקפתי אותו מהחלק התחתון, מחור אחד, אז בעצם כיסיתי את החור התחתון וכיסיתי את החור העליון, וללא מאמץ של מתיחה אני מקיפה בשרשרת של שבע עיניים את כל החרוז. אז אם אני נמצאת במצב הזה, אני יודעת שבסוף העבודה, כשאני אחבר את החרוז, לא תהיה לי טעות. אבל שוב, אם את לא בטוחה ואת רוצה לסרוג את הלולאה הגדולה יותר, רק תוודאי להשאיר קצה של חוט שהוא מספיק ארוך, כדי שתוכלי להתאים בדיוק לגודל. אז את שרשרת העיניים הזאת אני סוגרת לטבעת על ידי סריגת עין שטוחה אל תוך העין הראשונה שנסריגה בשרשרת, זאת שהכי קרובה אל הקשר. אני נכנסת מתחת לחוט אחד או שתיים, זה לא משנה איזה, מושכת לולאה ומסיימת סריגה של עין שטוחה. את הקצה של החוט הקצר אני מעבירה אחורה שלא יפריע לי, ממש מקדימה אחורה, כדי שלא יפריע לי. ועכשיו אני הולכת לסרוג מסביב לטבעת רצף של עין שטוחה ועין שרשרת לסירוגין, עד שאני אגיע חזרה פה לתחילת הטבעת. אז אני מתחילה. חיברתי את סגרתי למעשה את העיני שרשרת לטבעת עם סריגה של עין שטוחה. אז אני עולה עין שרשרת אחת, מכוונת את המסרגה אל תוך הטבעת וסורגת עין שטוחה, מושכת חוט ומושכת את החוט גם דרך הלולאה שהייתה על המסרגה וסרגתי עין שטוחה. אני עוברת לעין שרשרת, זה הרצף, מלפפת חוט ועולה עין שרשרת, נכנסת אל תוך הטבעת לסרוג עין שטוחה ועולה עוד עין שרשרת, וזה מייצר את המראה הזה של הזיגזג. לימדתי אותו כמה פעמים בכל מיני גימורים של פרויקטים, במיוחד סמיכות או ריבועים. עין שטוחה ועין שרשרת מייצר לנו את המעבר היפה הזה של הזיגזג. אז עליתי עין שרשרת ואני ממשיכה. אין צורך אפילו לספור כמה פעמים סורגים עין שרשרת ועין שטוחה. אנחנו למעשה צריכות להגיע אל תחילת הסיבוב, היכן שהחוט הארוך נמצא. אז אני ממשיכה לסרוג, עין שרשרת, עין שטוחה. עין שטוחה, עין שרשרת, יש לי עוד עין שטוחה, ובעין השטוחה הגעתי ממש אל ההתחלה של שרשרת העיניים שלי. האם עד השלב הזה של יצירת הלולאה הראשונה, שאמורה להחזיק את החרוז, האם השלב הזה ברור? הוא מאוד מאוד קל, אני רק רוצה שכולכן תהיו איתי באותו הקצב. ואני גם, זאת הזדמנות לבדוק שהחרוז אכן נכנס בלי בעיה, או אפילו אפשר שהלולאה תהיה קצת יותר צפופה כדי שהחרוז ייכנס בלחץ. ואם אני רואה כבר עכשיו שיש התאמה, אז מן הסתם גם בסוף סריגת החרוז תהיה לי התאמה. אז אם אין שאלות עד עכשיו והכל ברור, רק התחלנו, אז אנחנו יכולות, יופי, הכל ברור, אני רואה, אוקיי. אז עכשיו אנחנו עוברות ליצירת שתי שורות בסיס שנסרגות על ידי קלאסטרים. קלאסטר של חמש. מה זה קלאסטר? זה סריגה של כמה עמודים באותו המקום בלי לסיים, ובסוף אנחנו סוגרים את כל הלולאות ביחד. אז אנחנו מתחילות בלעלות שלוש עיניים, אז זה אחד, שתיים ושלוש. אני בעצם הגעתי אל הגובה של הקלאסטר שאני רוצה לסרוג, ועכשיו אני מלפפת חוט על המסרגה, ונכנסת עם המסרגה אל שני חוטים שאני תופסת שנוח לי מהבסיס. אז אם אני מסתכלת פה למטה, יש לי חוט בולט של העין השטוחה האחרונה, ואני מחפשת עוד איזשהו חוט איפה שהכי קל לי להיכנס, זה לא משנה איפה, כל עוד המסרגה שלי נכנסת מתחת לשני חוטים. אז שוב סרגתי שלוש עיניים, מלפפת ונכנסת תחת שני חוטים, לא משנה איזה, מושכת לולאה, יש לי שלוש לולאות על המסרגה, מלפפת וסוגרת רק שתי לולאות, את שתי הלולאות שקרובות
לבב המסרגה, ויצרתי את העמוד הראשון בלי לסיים אותו. אני ממשיכה לעוד עמוד באותו המקום, מלפפת, נכנסת מתחת לאותם שני חוטים שאיתרתי, לא משנה איזה, למעשה נכנסת באותו המקום, ומושכת חוט, מלפפת, וסוגרת שתיים. כבר אספתי שלוש לולאות על המסרגה. לולאה הראשונה הייתה, היא יוצאת משרשרת העיניים, ושתי הלולאות הנוספות הן למעשה עמוד שהתחלתי ולא סיימתי. אז אני ממשיכה, סרקתי בינתיים שני עמודים לקלאסטר, לא כולל השרשרת עיניים. אני ממשיכה לעוד שלוש, מלפפת, נכנסת באותו המקום, מושכת, מלפפת וסוגרת שתיים. כבר יש לי שלושה עמודים מותחלים, שוב אל הרביעי, מלפפת, נכנסת באותו המקום, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת שתיים, ושוב מלפפת, נכנסת באותו המקום, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת שתיים. אז יש לי כאן, אופה, יש לי כאן אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש לולאות מהעמודים שהתחלתי ולא סיימתי, ולולאה שישית שהיא כבר הייתה על המסרגה כשסיימתי שלוש עיניים. עכשיו אני מלפפת וסוגרת את כל הלולאות בבת אחת. שימי לב שאת מלפפת, שאת מסובבת את וב המסרגה לכיוון העבודה, כך שהמסרגה תעבור בדיוק ברווח שנוצר מכל הלולאות, והחוט לא יתפס בזמן המשיכה באחד מהתחים. ועכשיו, למעשה, סיימתי לסרוג את השורה הראשונה. זאת הייתה השורה הראשונה. עכשיו אני עולה שלוש עיני שרשרת ומסובבת. אז זה אחד, אפשר להדק את העין, את העין שרשרת הראשונה, לא חובה, שתיים ושלוש. שלוש עיני שרשרת, ואני מסובבת את העבודה אל הצד השני. עכשיו אני הולכת לסרוג קלאסטר חמישה עמודים אל הרווח של שרשרת העיניים שאיתה התחלתי קודם. עכשיו בגלל שאם אני מסובבת חזרה, פה מהצד התחלתי עם שלוש עיניים, כשאני מסובבת את כל השורה הזאת, למעשה אני אצטרך לסרוג מתחת לשרשרת העיניים הזאת, ממש מתחת לכל השרשרת, לא לעין ספציפית, אלא רווח בין שרשרת העיניים לעמוד הראשון שיצרתי בקלאסטר, ושוב קלאסטר 5. מלפפת, מכניסה את המסרגה אל הרווח ומושכת חוט, מלפפת וסוגרת 2. התחלתי עמוד ראשון מתוך הקלאסטר. שוב מלפפת, נכנסת ומושכת לולאה, מלפפת וסוגרת 2. ואני חוזרת על זה סך הכל 5 פעמים. אז זה היה פעמיים, עכשיו אני חוזרת פעם שלישית ופעם רביעית ועכשיו פעם חמישית. ואני סוגרת את כל הלולאות יחד. יש לי כאן שש לולאות על המסרגה, חמש לולאות מהעמודים של הקלאסטר ועוד לולאה שהייתה כשהתחלתי את הקלאסטר. מלפפת, מסובבת את וב המסרגה לכיוון העבודה כדי שהוו לא תיתקע כאן בלולאות, ובמשיכה אחת סוגרת את כל חמש הלולאות יחד, עולה שלוש עיני שרשרת ושוב מסובבת את העבודה בידיים, וכרגע אנחנו מתבוננות בצד ימין של העבודה. זה הצד שבו אנחנו רואים את העלים האלה. הצד השני זה יהיה המקום שאנחנו נראה את המראה של כמו צמה כלואה. אז זה יהיה צד שמאל של הצמיד, וזה צד ימין של הצמיד. אז אני שוב עושה רגע עצירה לפני שאנחנו מתחילות לסרוג את הדוגמה של העלים, ואני רוצה לוודא שעד לכאן הכל היה ברור. סרגנו כאן שרשרת עיניים, עיניים שטוחות ועיני שרשרת לייצר לולאה חזקה יותר בדוגמה יותר יפה. עלינו שלוש עיניים וסרגנו
קלאסטר, עלינו שלוש עיניים וסובבנו וסרגנו עוד קלאסטר. אז תאותתו לי שעד עכשיו אתן איתי, הגעתן לאותו השלב, ושהכל ברור ושאני יכולה להמשיך. אלו היו שתי שורות ההכנה של הצמיד. ומהשורות הבאות, שוב, יהיה לנו שורה אחת שאנחנו מסתכלים על צד ימין, ואז הופכים ושורה אחת שמסתכלים על צד שמאל, וכאן יהיה לנו קצת שינויים. אז אני רואה שאתן מנופפות לי לשלום, כל המצטרפות. אוקיי, אז אני ממשיכה. אני ממשיכה עכשיו לשורה הראשונה בחזרה, שתחזור על עצמה. כלומר, שתי השורות הבאות, מה שנסרוג עכשיו והשורה שנסרוג אחרי, זאת תהיה החזרה שלנו כדי לייצר את הדוגמה. ברור מאוד, יופי, נהדר. אז אני מתחילה, אני קודם כל אסביר מה נעשה, זה יהיה יותר קל. קודם כל, אם נוצר לי חור בין שני העלים, לעלות רק שתי עיניים, בין שני העלים, לא, אין צורך, אין צורך לעלות שתי עיניים, זה בסדר גמור, את לא תראי את החור. כן, תהיה הקלטה לכל מי שאיבדה אותי, תמיד אני משאירה את ההקלטות בקבוצה. אוקיי, אז אני מבינה שלהרוב זה ברור, אז אנחנו מתחילות, אני רק רוצה להסביר איך אנחנו מתקדמות מכאן, מה הם שורות החזרה. את הקלאסטר הבא, שוב, אני סורגת אל הרווח של, שבין שרשרת העיניים לעמוד. אחר כך, אני סורגת קלאסטר 2 אל המרווח שיש לי בין שני הקלאסטרים של שורה קודמת. אני אכניס את המסרגה ממש אל המרווח, ואני אסרוג עוד קלאסטר 3, כלומר 3 עמודים, אל העמוד הראשון הזה מהקלאסטר השמאלי. אז אני חוזרת. ארלט ואורנה, תסבירו לי באיזה שלב איבדתן אותי, כדי שאני ידע להסביר לכן, בלי שאני אצטרך לפרום, כי זה חוט הקרילן, וכל פעם שפורמים אותו זה מייצר עוד ועוד שערות. אז התחלנו אחרי שסגרנו את הטבעת, עלינו שלוש עיניים, סרגנו קלאסטר 5 עמודים, שלוש עיניים, סובבנו עוד קלאסטר 5 עמודים ושלוש עיניים וסובבנו, ואלה היו שתי שורות הבסיס. עכשיו, אוקיי, אז אני רואה שיש כאן הרבה שאיבדו את הדרך. אני אקח חוט אחר כדי להסביר. אני אעשה את ההתחלה. את פשוט לא, אתן רושמות לי שאיבדתן אותי, אבל אתן לא רושמות לי באיזה שלב. אז אני ממליצה לעזוב עכשיו את הסריגה, ואני אסרוג צ'יק צ'ק את הלולאה. התחלנו עם שרשרת עיניים. רגע, בוא נראה. התחלנו עם שרשרת עיניים. אני סורגת עין שטוחה כדי לסגור לטבעת. לא לסרוג יחד איתי, כל מי שלא הבינה, להסתכל על המסך. כי אם סורגים יחד איתי את כל השלבים לפני ששומעים את ההסבר, אז זה יכול לייצר תקיעות. ואני מזכירה, זה שיעור למתקדמים. אני לא יודעת באיזה שלב אתן נמצאות בסריגה. אז תיקחו בחשבון. אני אסביר עכשיו עוד פעם אחת את ההתחלה, ואחר כך תהיה לכן הקלטה. סיימתי עם עין שטוחה, סגרתי לטבעת. אני עולה עין שרשרת אחת, ואל תוך הטבעת אני סורגת עין שטוחה ועין שרשרת, עד שאני מגיעה חזרה אל תחילת הטבעת שלי. אז אני מראה את זה עכשיו עם חוטים עבים יותר, חוזרת חזרה אל ההתחלה, ומי שהבינה זה פשוט תהיה חזרה טובה עבורה. אז עין שטוחה, עין שרשרת, אוקיי, ועוד עין שטוחה, נסרוג פנימה. עכשיו התחלנו את שתי שורות הבסיס, אז אני מניחה שעד כאן לא הייתה בעיה. להסתכל ולא לסרוג יחד איתי. אני עולה שלוש עיני שרשרת, וסורגת קלאסטר 5 עמודים, מתחת לשני חוטים שאני מוצאת. לא משנה איזה, שני חוטים בבסיס. אחד ועוד אחד מהצד, לא משנה איזה. מושכת חוט, מלפפת וסוגרת 2. זה היה ההתחלה של הקלאסטר. שוב מלפפת, נכנסת באותו המקום, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת 2. אני חוזרת על הפעולה סך הכל 5 פעמים, עשיתי פעמיים. נכנסת, מושכת, מלפפת, סוגרת 2. זו הייתה הפעם השלישית.
ונכנסת שוב באותו המקום. אמרתי לכם, עם חוטים של כותנה, זה יותר מאתגר על הידיים. ועוד פעם אחרונה, נכנסת באותו המקום, מלפפת, סוגרת 2, סרגתי קלאסטר 5, מלפפת, סוגרת את כל העיניים ביחד, עולה 3 עיני שרשרת, מסובבת את העבודה בידיים, וסורגת עכשיו עוד קלאסטר 5, אל הרווח שבין שרשרת העיניים לבין העמוד הראשון שיצרתי בקלאסטר בשורה הקודמת. אז אני מתחילה מלפפת, נכנסת מתחת לשרשרת עיניים, מושכת, מלפפת, סוגרת 2, וממשיכה סך הכל באותו המקום 5 פעמים. אז זה 2, ואני ממשיכה ל-3 ול-4 ו-5 באותו המקום, מלפפת וסוגרת את כל הלולאות יחד, עולה 3 עיניים ומסובבת. וזה בעצם הצד ימין של העבודה של הצמיד שלנו. יש לנו את הקלאסטר שסרגנו בשורה הראשונה, קלאסטר שסרגנו בשורה השנייה, קלאסטר 5, קלאסטר 5, ועכשיו אנחנו ממשיכות לחזרה על הדוגמה. אז אני חוזרת לצמר רך, כי להסביר עם היארן ג'ינס פלוס את הדוגמה הזאת זה לא נעים, זה קשה על הידיים. אז עכשיו אני ממשיכה, אני מקווה שזה היה ברור יותר, מי שלא, אחר כך יש הקלטה ואפשר לחזור. אז אני חוזרת, אנחנו הולכים לסרוג קלאסטר 5 עמודים מתחת לשרשרת העיניים אחרי שסובבנו, אחר כך עוד קלאסטר 2 עמודים אל המרווח בין הקלאסטר האחרון לקלאסטר הקודם, ואחר כך עוד קלאסטר 3 עמודים אל העמוד הראשון, מסביב למעשה, לעמוד הראשון של הקלאסטר השמאלי. אז נסתכל על השורות כשורה שנמצאת משמאל ושורה שנמצאת מימין. אז אני מתחילה את הקלאסטר 5 אל תוך שרשרת העיניים, מלפפת, נכנסת מתחת לשרשרת, מושכת חוט, מלפפת, סוגרת 2, סך הכל 5 פעמים. אז זאת הפעם השנייה, ופעם שלישית, פעם רביעית, ופעם חמישית. אז עד עכשיו אין שום דבר שונה בין השורה האחרונה לשורה הנוכחית, ועכשיו בעצם זה מתחיל להיות מאתגר על הידיים, וצריך לשים לב שסורגים במתח סריגה זהה. אני הולכת להמשיך לסרוג עוד 2 קלאסטרים אל הרווח שבין הקלאסטר הימני לקלאסטר השמאלי משורות קודמות. אני מלפפת חוט, נכנסת ממש אל הרווח, יוצאת מאחור, מושכת את החוט, מלפפת, סוגרת 2, שוב מלפפת, נכנסת באותו הרווח, באותו החור, מאחורה מושכת את החוט, מלפפת וסוגרת 2. אז זה התוספת שיש לנו ממה שהתרגלנו לעשות עד עכשיו. ועוד 3 קלאסטרים אני הולכת לסרוג מסביב לעמוד הימני הזה של הקלאסטר השמאלי. אני מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת ממש מאחורי העמוד הימני של הקלאסטר השמאלי, ומושכת את החוט, מלפפת וסוגרת 2. ממשיכה לעוד פעמיים מסביב לאותו עמוד, מלפפת, נכנסת מאחורי הקלאסטר, העמוד הימני של הקלאסטר השמאלי, מושכת לולאה, סוגרת 2, ופעם שלישית תחת אותו עמוד באותו המקום, וסוגרת 2. עכשיו אני מתחילה לסגור בהדרגה את העיניים שיש לי על המסרגה, כדי לקבל את המראה הזה של העלה. אז שימו לב איך אני סוגרת, לפני שאתן סורגות איתי, שימו לב לסגירה. אני מלפפת,
וסוגרת רק לולאה אחת. עכשיו אני מלפפת וסוגרת 2, סך הכל 4 פעמים. מלפפת, סוגרת 2 פעם ראשונה, מלפפת, סוגרת 2 פעם שנייה, מלפפת, סוגרת 2 פעם שלישית, מלפפת, סוגרת 2 פעם רביעית. אני צריכה להיות עם 7 לולאות על המסרגה. אני מלפפת וסוגרת את כל 7 הלולאות ביחד, ויצרתי את העלה הראשון, את הבליטה הראשונה שמייצרת את הדוגמה. עכשיו אנחנו הולכות לסרוג את השורה השנייה. אנחנו עולות 3 עיניים, מסובבות את העבודה בידיים. אני רואה שחלקכן הלכו לאיבוד, זה סריגה מורכבת, יום חמישי, זה שיעור למתקדמים. אני ממליצה לצפות אחר כך בהדרכה שוב, בשביל שאלה שלא הלכו לאיבוד יוכלו לסיים את הצמיד הזה או להתקדם בשיעור הזה, ואפשר לצפות בו אחר כך. אז עליתי, ואני גם עכשיו אחזור על זה כמה פעמים. אז מי שאיבדה אותי בשלב הזה של השורה הבאה, של השורה הנוכחית, סליחה, מי שאיבדה אותי כאן, אחרי שאני אסיים להדגים את השורה הבאה, אנחנו שוב נסרוג את השורה הזאת. אז בואו תחכו רגע, אל תתקדמו, כי אנחנו ממש עוד מעט סורגים שוב שורה כזאת. אז עליתי 3 עיניים, ואני מסובבת. עכשיו אני הולכת לסרוג קלאסטר 5 מתחת לשרשרת העיניים כרגיל. עוד 2 לסרוג בין שני הקלאסטרים האחרונים שנסרגו ברווח. כן, איריס, ממה, הסגירה היא דומה לסגירה של טוניסאי. אז עוד 2 ברווח, אבל את השלושה הנוספים אנחנו לא סורגות בצד שמאל, זה צד שמאל של העבודה, אנחנו לא סורגות כאן לעמוד הימני ביותר של הקלאסטר השמאלי, זה הקלאסטר השמאלי, אם אני מיישרת את העבודה, זה הקלאסטר האחרון שיצרתי, זה נמצא משמאלו. אנחנו נסרוג מסביבו, אבל נצטרך לסובב את העבודה ולסרוג אליו מהחלק הקדמי. כל מי שהלכה לאיבוד, לחכות, אני עוד מעט אגיד לכן איפה אנחנו מתחילות שוב את החזרה. אז מי שנמצאת איתי, אנחנו מתחילות בסריגת קלאסטר אל שרשרת העיניים. אני מלפפת חוט, ומי שהלכה לאיבוד אגב, זו הזדמנות טובה רק להסתכל ולא לעשות כלום, ויכול להיות שמשהו מהתנועות היה חסר אם עבדתן יחד איתי, ועכשיו זה יהיה ברור יותר. אז אני נכנסת אל הרווח, מושכת חוט, מלפפת, סוגרת 2. אז זה הראשון, אני צריכה סך הכל 5. וזה 2 ו 3 ו 4 ו 5. אז יש לי קלאסטר של 5 עמודים. רבקה, שאלת כמה עמודים? יש לנו קלאסטר של 5 עמודים. ממשיכים עוד 2 עמודים בקלאסטר כאן אל הרווח, ואז אני מראה את השינוי. אז אני ממשיכה 2 עמודים של הקלאסטר אל הרווח בין 2 הקלאסטרים משורה קודמת. נכנסת, מושכת חוט, נכנסתי לרווח, משכתי חוט, מלפפת, סוגרת 2. עוד אחד באותו הרווח, מלפפת, נכנסת באותו הרווח ומושכת לולאה, מלפפת וסוגרת 2. עכשיו זה הקטע שצריך להיות בו בתשומת לב. במקום לסרוג עוד 3 אל העמוד הימני ביותר של הקלאסטר שנמצא משמאל, אני צריכה לסרוג לעמוד הזה, אבל מהצד השני. אז אני קודם כל מלפפת חוט על המסרגה, ואני זוכרת, אני אפילו אסמן כדי שיהיה לכן קל יותר לראות, אנחנו נצטרך לסרוג מסביב לקלאסטר הזה, לעמוד הראשון מהקלאסטר השמאלי. אז אני מסמנת אותו כאן, לכאן נצטרך לסרוג, אבל צד השני, ממש הוא מחובק מהצד השני. אז אני מלפפת חוט על המסרגה, מסובבת, כי זה צד שמאל, אני מסובבת לצד ימין, ועכשיו אני בעצם הולכת לתפוס את העמוד הזה, בעצם סימנתי אותו עם סמן, הסמן מפריע, סליחה.
אני מסובבת והולכת לסרוג אל העמוד השמאלי ביותר שנמצא כרגע בתוך הרווח. אני ממש צריכה ללפף חוט, לכוון את המסרגה שתתפוס את העמוד השמאלי, ואני סורגת שלושה עמודים שאני מתחילה ולא מסיימת. אז זה אחד, מלפפת וסורגת עוד עמוד ולא מסיימת, מלפפת וסורגת עוד עמוד ולא מסיימת. אז עכשיו הסגירה היא כרגיל, מלפפת, סוגרת לולאה אחת בקצה, ומלפפת וסוגרת שתיים, סך הכל ארבע פעמים. אז אני מלפפת, סוגרת פעם ראשונה, מלפפת, סוגרת פעם שנייה, מלפפת, סוגרת פעם שלישית, מלפפת, סוגרת פעם רביעית, ועכשיו אני מלפפת וסוגרת את כל השבע יחד. עולה שלוש עיני שרשרת ומסובבת. וכל מי שהלכה לאיבוד כאן, זה הזמן להצטרף אלינו. אז אני מתחילה שוב על את שורת החזרה של השורה הראשונה שיצרה את העלה הזה. עכשיו יצרנו, בשורה השנייה יצרנו את צד ימין של העלה, ושוב אנחנו ניצור עוד עלה מצד שמאל. אז אני מתחילה את הסריגה של הקלאסטר אל תוך הרווח שבין שרשרת העיניים העליונה לעמוד הראשון של הקלאסטר. נכנסת ברווח, ומי שאיבדה אותי קודם כל להסתכל ולראות מה אני עושה. להיכנס אל הרווח, למשוך חוט, ללפף, לסגור שתיים, ואני ממשיכה לסך הכל חמש, זה היה פעם ראשונה, ופעם שנייה, פעם שלישית, ופעם רביעית, ופעם חמישית. עכשיו אני הולכת לסרוג שני עמודים אל הרווח, ממש אפשר לפתוח עם האצבעות, ולראות שנוצר כאן חור. אל הרווח הזה, אל החור הזה, אני הולכת לסרוג פעמיים עמודים, ואחר כך אני הולכת לסרוג מסביב לעמוד פה משמאל. הוא בעצם הצמוד ביותר אל החור הזה, אל הרווח. קודם כל אני סורגת לרווח, ואחר כך אני אסרוג מסביב לעמוד הזה פה משמאל. אז אני מתחילה, מלפפת, סורגת אל תוך הרווח, התחלה של שני עמודים ולא מסיימת, שוב עוד אחד אל אותו הרווח, ועכשיו עוד שלושה מסביב לעמוד שהוא הכי קרוב לחור הזה, הכי קרוב לרווח. זה, אם אני דוחפת אותו עם האצבע מאחורה, אני יכולה לראות אותו בקלות. מלפפת חוט, נכנסת מימין לשמאל כדי לחבוק את העמוד הזה, וסורגת אליו שלושה עמודים שאני מתחילה ולא מסיימת. אז זה היה אחד, שוב מסביב לאותו אחד, וזה שתיים, ושוב מסביב לאותו אחד, ושלוש. אז אני מקווה שעכשיו זה היה ברור יותר. מלפפת, סוגרת לולאה אחת בלבד, מלפפת, סוגרת שתיים ארבע פעמים. אז זה אחד, שתיים, שלוש וארבע, ואת כל שבע הלולאות שנותרו פנויות אני סוגרת יחד, וכבר מתחילים לקבל את המראה הזה של העלים. אני עוברת לסרוג את שורה מספר 2, שהייתה טיפה יותר מורכבת, כי בסוף סובבנו וסרגנו כאן לעמוד שנמצא מקדימה. אז אני עוברת לשורה 2 של החזרה, אני עולה שלוש עיניים ומסובבת מסביב לשרשרת העיניים. אני סורגת קלאסטר חמישה עמודים, אז זה אחד, שתיים, שלוש, ארבע וחמש. עכשיו אל הרווח שבין הקלאסטרים, ממש אפשר לפתוח עם האצבעות, אני סורגת שני עמודים ולא מסיימת אותם, אז ליפה פתיחות, נכנסת אל הרווח ומתחילה
עמוד ראשון ולא מסיימת, מלפפת ועמוד נוסף אל הרווח ולא מסיימת, ועכשיו אני הולכת לסרוג שלושה עמודים ולא לסיים אותם מסביב לעמוד הזה הימני ביותר, אבל מהצד השני. אני מלפפת חוט על המסרגה, כי זה צד שמאל, מסובבת, וכאן שוב אני פותחת את הפתח שיש לי בין שני הקלסטרים כדי לראות בבירור את העמוד הראשון הזה שסביבו אני רוצה לסרוג את שלושת העמודים. אז אולי יהיה יותר קל, יש לי פה שערה, אולי יהיה יותר קל ממש לסובב את למעוך את העבודה, לקפל אותה לשתיים, כדי לראות את העמוד הזה מבצבץ בקצה. ותחתיו אני סורגת שלושה עמודים ולא מסיימת. אז זה שתיים ושלוש, סוגרת לולאה אחת בלבד, מלפפת וסוגרת שתיים ארבע פעמים, ואת כל השבע ביחד, עולה שלוש עיניים ושוב מסובבת. ושוב אפשר לראות עכשיו יותר בבירור מה זה צד ימין ומה זה צד שמאל. אני מבינה שחלק גדול מכן עכשיו רק צופות ולא סורגות כדי להבין את העיקרון. אנחנו נסרוג עוד פעם אחת את החזרה של השורה הראשונה. אני מזכירה שיש גם הוראות כתובות. אנחנו נסרוג עוד פעם את החזרה של השורה הראשונה שהיא קלה יותר, שהיא מייצרת את המראה הזה של הטיפה. ואז אנחנו נעבור לראות איך אנחנו, כמובן אתן תמשיכו, קודם כל תצפו בהדרכה שוב, כדי לראות יותר לאט ולעצור אותי איך סורגים את השיבולת הזאת, ואתן ממשיכות לסרוג את שתי השורות האלה שוב ושוב ושוב, עד שמגיעים אל האורך שרוצים, או לחגורת מותן, כמובן, או לצמיד. ואני רוצה להראות לכן איך לצרף את החרוז תוך כדי סריגה. אז עכשיו אני חוזרת לסרוג פעם נוספת את השורה הראשונה. מלפפת, נכנסת מתחת לשרשרת העיניים העליונה וסורגת קלאסטר של חמישה עמודים, וזה שלוש, ארבע וחמש. סורגת שני עמודים מותחלים אל תוך הרווח בין שני קלאסטרים משורות קודמות, נכנסת אל הרווח ועמוד ראשון, מלפפת, נכנסת אל אותו הרווח, עמוד שני, ועכשיו עוד שלושה עמודים מסביב לעמוד שהכי קרוב לרווח. אז אני ממש מבודדת אותו עם האצבע, מלפפת חוט, נכנסת מאחוריו, דוחפת אותו קדימה, מלפפת ומושכת וסוגרת שתיים. ועוד שתיים באותו המקום, מסביב לאותו העמוד הזה. פעם שנייה, ועוד פעם אחת, לפעם שלישית. רחל, את שואלת האם זה מתאים גם לידית לתיק. כן, בהחלט. מתאים מאוד לידיות לתיקים, רעיון נפלא. אז עכשיו אני סוגרת, מלפפת, סוגרת אחד, ועכשיו אני מלפפת וסוגרת שתיים, ארבע פעמים. אז זה אחד, שתיים, שלוש וארבע. את כל הלולאות האחרונות אני סוגרת בבת אחת, עולה עין שרשרת אחת, כדי לסגור, אני לא הולך בינתיים שלוש, אני רוצה להראות לכן שזה יהיה המצב שבו אתן מסיימות לסרוג את הצמיד או את החגורה או את הידית לתיק, שבעצם הקלאסטר שפונה קדימה הוא זה שהאחרון שנסרג. עכשיו שאני עולה שלוש עיניים, הן לא כדי לסובב ולהמשיך, אלא כדי להכניס את החרוז. בוא נראה לאן הוא מסתובב לי פה על השולחן, הנה. אז אני תופסת את החרוז, המסרגה שלי נמצאת בתוך הלולאה,
אני משחילה את החרוז על המסרגה, או שאתן יכולות אפילו, כן, משחילה אותו על המסרגה, ורגע, לא, אל תעלו שלוש עיניים, סליחה, אני לא עם ההוראות מולי, לעלות עין אחת, להשחיל את החרוז על המסרגה, ואני סורגת לולאה אחת כדי לתפוס את החרוז, ועכשיו אני צריכה לסרוג איזשהו עיגול, איזשהו סיבוב, אני אראה לכם כאן, איזשהו סיבוב מסביב לחרוז הזה. אז אני צריכה לסרוג שישה או שבעה עמודים אל הבסיס. איריס, הצלחת, נהדר. אני צריכה לסרוג שישה או שבעה עמודים. רגע, תנו לי לראות, אני זוכרת שהייתה לי דרך קלה יותר. בואו נראה שאני לא מטעה אתכן. אחת, שתיים, שלוש עיניים. ובואו נשחיל אותו. רגע. אוקיי. אוקיי, אז זה מה שעשיתי בצמיד השני. אני פשוט רואה שזה נראה קצת אחרת. אז עליתי שלוש עיניים, הוצאתי את המסרגה מהלולאה, הכנסתי, השחלתי את החרוז על המסרגה, ואז אני החזרתי את הסריגה לידיים. ומה שאני הולכת לעשות עכשיו, זה להכניס, להשחיל את החרוז אל תוך השלוש עיניים האלה, וזה יישב טוב יותר. אז אני חוזרת, כי הראיתי לכן את זה פעמיים, כל פעם אחרת. כאן סרגנו שלוש עיניים, אז זה אחד שסגר לי את הקלאסטר, שתיים ושלוש. אני משחררת את הלולאה, תופסת את החרוז על המסרגה, מחזירה את הלולאה לעבודה, ומושכת את הלולאה דרך החרוז. ועכשיו אני מתחילה את הסריגה של העמודים. ככה זה פשוט יושב הרבה יותר טוב. אז עכשיו אני מתחילה סריגה של שישה או שבעה עמודים אל הבסיס של העלה האחרון שיצרתי. אני מלפפת חוט. העמוד הראשון יכול להיות קצת מאתגר על הידיים, אז פשוט מחזיקים פה את החוטים, ואני נכנסת מתחת לשני חוטים, לא משנה איזה, ודרכם אני אסרוג את כל שבעת העמודים, שישה או שבעה עמודים. אז שוב אני מראה את זה עוד פעם. אני מלפפת חוט ונכנסת מתחת לשני חוטים בחלק העליון של הצמיד, לא משנה איזה, ומושכת לולאה ומסיימת סריגה של עמוד. אז רק העמוד הראשון הוא קצת מאתגר על הידיים. אני סורגת באותו המקום עוד שישה עמודים, לסך הכל שבע. נכנסת באותו המקום תחת שני חוטים וסורגת עמוד שני, מלפפת, נכנסת באותו המקום, מושכת וסורגת עמוד שלישי, ממשיכה לעמוד רביעי באותו המקום, עמוד חמישי באותו המקום, ועמוד שישי, ועוד אחד, שבע. ובסוף הסיבוב הזה שאנחנו סורגות, אני אסביר למה שש או שבע, או אפשר אפילו יותר. אז סרגתי אחרי שחיברתי את החרוז שבעה עמודים, ועכשיו אני רוצה לסרוג לצד השני, לצד הנגדי. אז אני פשוט הופכת את העבודה, וממשיכה לסרוג ברצף גם תחת שני חוטים שאני מוצאת, או אל אותו מרכז שיצרתי מהעמודים הקודמים. מלפפת, אני אכנס לאותו מרכז כי קל לזהות לאן להיכנס, ואני סורגת שבעה עמודים אל אותו המרכז או שני חוטים אחרים. מה שנתפס לך יותר טוב, אז זה אחד ושתיים ושלוש באותו המקום. ארבע וחמש, שש ושבע.
ולמה אמרתי שאתם תבדקו עם 6 או 7 או 8, אנחנו רוצים שבסיום הסריגה של הסיבוב, הסיבוב לא יהיה בצורה כזו, לא יתקבל כאור. כלומר, אם לא יהיה לי כאן מספיק עמודים, אז הסיבוב האחרון עלול להתקפל לי פנימה כמו קערה, ואני לא רוצה שזה יקרה. אז אני ליתר ביטחון סורגת 7 בכל צד. ועכשיו אני רוצה לוודא שכשאני סורגת עין שטוחה אחורית לסיום של הסיבוב, העבודה לא נמשכת לי. אז אני ממש לוקחת את הקצה של העבודה, מותחת אותה עם היד לעין השנייה אחרי החרוז, ואני רואה אם נוצר לי כאן איזשהו קיפול או קפיצה כלפי מעלה. אני רואה שלא, זה נשאר שטוח. אז אני יכולה לסיים עכשיו בעין שטוחה אחורית. מה זה עין שטוחה אחורית? אני נכנסת עם המסרגה מאחורי העמוד הראשון שיצרתי. זה בעצם הלולאה של העין שרשרת. פה נמצא העמוד הראשון שסרגתי. נכנסתי מאחורה, זה החלק הקדמי. ואני יוצאת עם המסרגה אחורה דרך הראש הבא, ואני מושכת ומושכת, ויצרתי עין שטוחה אחורית, מרימה את החוט. אפשר כמובן לסרוג עוד עין שרשרת אחת לחיזוק. אני מרימה את הלולאה וחותכת את החוט. אני לא אחתוך את החוט כי אני רוצה להשתמש בו, אבל חותכים את החוט ומסתירים את החוט בתוך העבודה. ועכשיו החרוז מתאים לי בדיוק, אני ממש סוגרת את הצמיד שלי, ואני רואה אם החרוז מתאים לי בדיוק לגודל של הלולאה. אצלי אתן יכולות לראות שאפילו שעשיתי את הבדיקה קודם, זה נראה שהלולאה הזאת מעט מעט משוחררת. אז אני רוצה להראות לכן איך אני בעצם מקטינה את הלולאה בקלות וללא מאמץ, עם השארית חוט ארוך שהשארתי בתחילת העבודה. אז אני משחילה את המחט, מזכיר קצת את הקרוקודיל, נכון, נכון, מהמם, יופי. איך אני אשים כפתור, איך מסיימים? עכשיו הראיתי איך להשחיל את הכפתור תוך כדי סריגה. אז אני רוצה קצת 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 להקטין פה את הלולאה, בשביל שכשאני אכניס את הכפתור פנימה, אז יהיה איזשהו לחץ. אז אני עכשיו רוצה קצת להקטין, אז אני ממש ייצר אותו כאן באזור הזה. אז אני נכנסת עם המחט, ופשוט תופרת את האזור של הלולאה. נכנסת הלוך חזור איזה פעם, פעמיים, שלוש. אז נכנסתי מלמטה למעלה, עכשיו מלמעלה למטה, בשביל להצר מעט, טיפונת טיפונת, את הפתח. אני שוב עושה בדיקה, ועכשיו יש לי קצת יותר לחץ להכניס את הלולאה. ועם השארית של החוט, אני פשוט מייצרת ליפופים. אני מלפפת כמה פעמים באותו המקום, בצורה נקייה. אני מוודא שהליפופים נמצאים אחד אחרי השני, ממש חובקים יפה, ורק בסוף אני פשוט קושרת את החוט בחלק האחורי תחת איזשהו תח, לא משנה איזה. אני מבטיחה לכן שעם חוטי כותנה זה ייראה מהמם, במיוחד אם יש לכן חוט כותנה שהוא מבריק או מחליף צבע. וזהו, ועכשיו ממשיכים להסתיר את החוט פה בתוך העבודה כדי שהוא לא יבצבץ, ויש לנו את הצוואר הזה של הליפופים שמסתיר את ההתחלה, או אפילו מאבא את ההתחלה, ומקטין לנו את האזור של הלולאה. אפשר לחזור על החרוז, אני עוד מעט, אנחנו ממש בסוף השיעור, עוד מעט ההקלטה תעלה לקבוצה ותוכלי לראות את הסריגה של הסוף. אז כאן עליתי עין שרשרת, לא חתכתי את החוט, אחרי שחותכים את החוט פשוט מסתירים אותו כאן בגב העבודה. אז אני יודעת שהפרויקט הזה היה קצת קפיצת מדרגה לכמה מכן, כי זאת סריגה מורכבת. סריגה אירית זו בהחלט סריגה מורכבת, עוד בכלל עובדים עם חוטים הרבה יותר דקים, כמו חוטים של כיפות, כדי ליצור פריטים מרשימים ויפהפיים. אז גם אם חוויתן איזשהו קושי בשיעור הזה, לא קרה כלום,
הכל בסדר, יש לנו את ההקלטה, יש לנו את ההוראות הכתובות, ואתן מוזמנות להתאמן, כי ברגע שאתן מתחילות לסרוק דוגמאות שהן קצת יותר מאזור הנוחות שלכן, קצת שונות ממה שאתן רגילות, אתן למעשה ממש יוצרות כישורים חדשים במוח, וזה עוזר לכן להיות הרבה יותר מרוכזות, הרבה יותר רגועות, ותמיד ללמוד משהו חדש, זה טוב גם לגוף וגם לנשמה. אז חוטי הילה טובים לזה, כן, חוטי הילה טובים לזה. בעניין הכפתור דייזי אמרתי, זה משהו שהדגמתי ממש בסוף השיעור, והסרטון עוד מעט יעלה לכן לקבוצה, אז תוכלי לראות את ההדגמה של הסוף. אני מזכירה לכן, יש לכן עד יום ראשון אפשרות להצטרף לסריגי ולקבל עליו זיכוי עתידי בכל רכישה שתרצו לעשות מהחנות. ואני מצפה לראות את העבודות שלכן, מי שאמרה שיכול, רוצה לעשות מזה רצועה לתיק, אני חושבת שזה אפילו תהיה רצועה יפהפייה לסלסלה. אני לא יודעת אם אפשר לסרוג את הדוגמה הזאת עם חוטי טריקו, מאחר ויש פה המון המון ליפופים וקלאסטרים, אבל אני סקרנית לראות מה היצירתיות שלכן תוציא מהדוגמה הזאת. אז קודם כל, מי שהיה לה קשה, אני פה לשאלות, וכמובן שהסרטון נשאר. אז אני מקווה שנהניתן. כן, אני גם חשבתי, דבורה, שזו דוגמה מאוד מיוחדת, ואפשר קצת לקפוץ מדי פעם מעל הפופיק ולעשות משהו שהוא שונה ומיוחד ומאתגר. אין שום דבר רע בדוגמה מאתגרת, ותכשיטים זה משהו שאני לא מלמדת הרבה, כי אני בעצמי כמעט ולא משתמשת ולא שמה על עצמי תכשיטים סרוגים, יש לי כמה שרשראות, לא משהו רציני, אבל זה כל כך מיוחד ומעניין ומאתגר, שחשבתי שזה משהו שמאוד מאוד חשוב ללמוד אותו. לחגורה זה גם מצוין. אז מי שיש לה שאלות שתכתוב, אני נכנסת יותר מאוחר ואני מסתכלת אחרי שאנחנו מסיימים את השידור, ומי שאני יודעת שלא עניתי לה בשידור, אני עונה לה בכתב. ותראו איזה יופי זה יוצא עם חוט מחליף צבע, פשוט תענוג לעיניים, ואני בטוחה שבתור חגורה זה יהיה עוד יותר יפה, במיוחד לילדות קטנות שאנחנו רוצים לסרוג להם איזושהי סמלה, והסמלה פשוטה, אז זה יכול ממש לשדרג את הלוק. אז אני אוהבת אתכן המון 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 המון, מצפה לראות אתכן מצטרפות לסריגיל, מי שעדיין לא הצטרפה שתנצל את ההזדמנות, ואנחנו ניפגש שוב בשיעור הבא ביום שני, שיעור למתחילים, אני אדאג לעשות לכן משהו קצת יותר קליל. אז ביי ביי בינתיים.